סלולרי לי סוגר לך פינה, מעבדת סלולר זולה ואמינה בשרון. ליקטנו עבורכם טיפים ומדריכים שיהפכו את חוויית השימוש שלכם במכשירכם הסלולרי ליעילה ומהנה יותר. תמצאו מידע חשוב על קרינה מוגברת, טיפים לעבודה נכונה עם מכשיר סלולרי וכללי טעינה נכונה של סוללת מכשירכם. בנוסף תלמדו איך לזהות מטען תקול, מה עושים עם מכשיר שבא במגע עם מים, ואיך לסדר תוכן ואפליקציות בסמארטפון. סלולרי לי סוגר לך פינה, מעבדת סלולר זולה ואמינה בשרון. חפשו סלולרי לי סוגר לך פינה בפייסבוק ובגוגל.